אין שום דבר שלא עשית, אני חושב, בתחום המוזיקה. אני השתתפתי בתחום. זמה, שחקן תיאטרון, קולנוע, טלוויזיה, תמלילן, מנחי טלוויזיה, מפיק מוזיקלי, מדבב. תראי לי דבר שאתה עושה שהציבור לא יודע. קוסם וסלפטיז. מה השתנה ב-50 שנים שאתה מופיע כזמה ותספר על הסיבוב הנוכחי של ההופעות שלך? מה השתנה? המון דברים השתנו. הטכנולוגיה התפתחה, המוזיקה התפתחה, יש הרבה חבר'ה צעירים ומוכשרים, בנות ובנים שקופים נהדר, והמופע הזה, הבן שלי שעומד פה מאחוריך, ושרון, הבחור, שדוחפים אותי להתחיל מההתחלה כביכול, וזה נורא כיף. עשיתי את הסיבוב הראשון, כן, וכמה זעפות וכזה, ויש תגובות מאוד נהדרות, וזה פשוט עושה כיף. יש לי 5 נגנים נהדרים, מאור ויזל הוא המפיק המוזיקלי, וחמישה נגנים עם אורחים, פעם היה מיקי גבריאלו, מיכה שטרית, אילי בוטנר, אילי בוטנר, וערן, אלון עדר, הבן של יהודה, כישרון מאוד מוכשר. בקיצור, יש הרבה אורחים, תיזהר. מה, אני חייב לשאול אותך, כי יש לך את הוותק וניסיון, מה דעתך על כוכבי אינסטנט היום של הטלוויזיה? מה לעשות? זה בא והולך, אתה יודע, 15 דקות תהילה. יש לך דעה על זה? תשמע, אין מה לעשות, זה קורה. זה קורה, וזה עצוב אחר כך שזה לא קורה עם זה כלום. מעט מאוד יש התפתחויות, ולכן אני למשל מאוד מאוד מעריך את נינט טייב, שלקחה איזה דרך שונה ממה שהתחילה, ואפשר להעריך אותה על זה שהיא מחפשת את עצמה ואת דרכה, וזה יפה מאוד בעיניי. האלבום התשיעי שלך יצא ב-2010. קול וחומר. כן. יש סיכוי לעוד אחד? תמיד יש סיכוי. לא מאבדים את הסיכוי. רק היום מה שקורה בעניין התקליטים או בעניין הדיסקים, רק עכשיו יצא אלבום שני שלי, שהוציא אותו באוזן השלישית, שזה מחווה מאוד נהדר ויפה. גם את האלבום הראשון הוציא ועכשיו יצא השני. אבל זו הייתה לי שיחה עם שלמה אידוב עכשיו. מה אתה אומר, אושיק, להוציא אלבום או להוציא סינגל? כאילו פתאום יש איזו דילמה בעניין של אולי קצת רעש וכל זה, אבל לא ברור. מה אתה הולך לעשות כאן בפסטיבל הפסנתר? בפסנתר אני הולך לשיר ולדבר קצת, ויהיה לי אורח את אסף אבדורסקי, ואולי נפתלי אלתר, ויש עוד כמה אופציות בדרך, וליהנות, זה הכי כיף. אושיק, אני מאחל לך בהצלחה ביום 5, 13 לנובמבר 2019, בשעה 20:00, באולם אסיה, באסיה, לעורך אסף אבדורסקי. שיהיה לך בהצלחה. תודה. כיף להיפגש איתך. בכיף. תודה.